אז המפגש שלנו מוקלט, והנה כבר טיפ אחד, שימו לב שההקלטה לא מתחילה כשאנחנו נפגשים, ההקלטה מתחילה כשהתכלס מתחיל, זה שמי שיצפה בהקלטה אחר כך יוכל לקבל ישר את התוכן ישר כמו שיום. אז כאמור, בוקר טוב לכולם, שמי עידו צדוק, אני שותף בחברה שנקראת מתודיקה למידה אפקטיבית, חברה שעוסקת בעולמות האנדרוגוגיה, עולם למידת המבוגרים, בעולם למידה הדיגיטלית, ובחקר המוח והשפעתו על תהליכי למידה. אני מלמד כבר יותר מעשור את המקצוע שנקרא פיתוח תהליכי למידה במכון הטכנולוגי בחולון. והיום נרצה לדבר על מה הופך למידה לאפקטיבי, איך נוכל להקנות אסטרטגיות למידה נכונות לסטודנטים, מה מפריע לסטודנטים ללמוד לבד, ואיך אפשר לעזור להם, איך אפשר לעודד למידה יותר אפקטיבית, מה אפשר להגיד לסטודנטים, מה אפשר לעשות כדי שהם ילמדו יותר. אני כבר אומר שלא אוכל להתייחס לכל הדברים שהעליתם בצ'אט, ובכלל, כמו ממש כמו המכבים, אני אחד ואתם רבים, אמורה להשתתף איתי, אני לא יודע אם היא נמצאת פה כעת, דפנה, אם את נמצאת פה כעת, אז תגיד לי כן. כן, כן. יופי. אז נמצאת לנו גם דפנה ברון שתוכל לעזור, בגלל שאנחנו הרבה אנשים ואנחנו רוצים לעשות, להספיק תוכן במעט זמן, אז מה שנעשה, היות ואם אני עכשיו אתן רשות הדיבור לכל אחד להגיד מה שיש לו להגיד, לא נתקדם משום מקום, אני אשמח אם בכל פעם שיש לכם שאלה או מחשבה, פשוט תרשבו אותה בצ'אט, מדי כמה דקות אני אעצור, ואבדוק מול דפנה מה עלו, מה הנקודות המרכזיות שעלו בצ'אט, וטרם קיבלו התייחסות בשטף הדיבור, וככל שנספיק גם בסוף נעביר את התוכן בצורה טובה, גם את המצגת תקבלו, גם את מראה המקומות, גם את ההקלטה של המפגש הזה, ובנוסף גם ככל שנספיק גם ניתן זמן לשאלות. אז ברשותכם, אני רוצה רגע להתחיל בשאלה איך נגדיר למידה אפקטיבית. אני בגלל שתכננתי להפוך את זה לדיון, אבל בגלל שאנחנו התחלנו באיחור, אז אני רוצה רגע להראות לכם את ההגדרה המקובלת בתעשייה. אני הרי עובד בחברה שעובד בפיתוח הדרכה, ולאו דווקא בשוק האקדמי, איך אנחנו מגדירים בעולם העסקי למידה אפקטיבית. למידה אפקטיבית היא למידה שמתקיימים בה שלושה כללים. פעם אחת היא ישימה ורלוונטית, כלומר בעקבות הלמידה מישהו יודע משהו שהוא לא ידע, יודע ביצוע מיומנות חדשה, ידע חדש, אבל הוא מסוגל לבצע אותו בצורה או ליישם אותו בצורה עצמאית. פעם שנייה, סחירה וקלה לשליפה. אם התוכן לא קל לשליפה, כלומר גם אם קיבלו כולם לאורך הזמן הבינו, אבל ליותר מאוחר לא הזכירו את זה, יהיה להם קשה מאוד לתפקד עם התוכן הזה. והדבר השלישי מתנהלת בהספקים גבוהים. אז זו ההגדרה בעולם התעשייתי, אני אומר לא בעולם הלימודי ולא בעולם האקדמי, בעולם התעשייתי, כלומר מי שיודע לבצע משהו, הוא זוכר את התוכן שהוא למד, והלמידה כולה היא מהירה, כי בעולם התעשייתי יש לה מהירות גם משמעות, כלומר כי בזמן הלמידה של העובדים עולה כסף למעסיק. אז ברשותכם, ביחס לנושא הנקודה השנייה, זכירה וקלה לשליפה, כמה מהר נשכח תוכן שלמדנו, במילים אחרות, אם אני עכשיו נותן שומע הרצאה, כמה לדעתכם נשאר בזיכרון? איזה אחוז של ההרצאה נשאר בזיכרון אחרי שלושה שבועות? מי שיכול, אני, תרשימו לי בצ'אט את המספר שלכם. כמה לדעתכם, איזה אחוז תוכן, בהנחה שלא יישמתי אותו ולא עשיתי עליו חזרות מרובות, אז אומרים פה 30%, 5%, 10%, 3%, אני רואה שהמרצים באוניברסיטה הפתוחה מאוד 20%, קצת מפרגנים ללומדים. אז מעניין מאוד, האמת היא שזה, עודד אומר, תלוי במידת העניין, תכף נדבר על איך אני יכול לייצר יותר עניין בתוכן שלי. אבל האמת העגומה היא, בשנת, כבר ב-2007, מחקר שבתחום העולם העבודה, בדק איזה אחוז של תוכן נשאר, לא בעולם האקדמי, אלא מה קורה כשאני מוציא עובד מסביבת העבודה, מכניס אותו לכיתה, ומה קורה מהתוכן שלו, ככל שיוצא מהכיתה וחוזר לעבוד. ומילים אחרות שהוא חוזר לחיים עצמם. המחקר הזה יצא ב-2007, וכמו שאתם יכולים לראות, הוא בעצם מראה פה איזושהי עקומה שאומרת שבאמת אחרי שלושה שבועות, ורובכם זיהיתם את זה נכון, אנחנו נשארים עם מעט מאוד תוכן שלמדנו, רק 15%. עכשיו, המחקר הזה הוא מחקר קשה, כלומר, אני לא יכול להגיד, בגלל שאני כזה נחמד ואתם כאלה משקיעים ומוצלחים, אז עכשיו אני אצליח שתזכרו 50%. אבל בעיניי מה שיותר מעניין זה לא רק כמה מעט נשאר בזיכרון אחרי 15, אחרי שלושה שבועות, אלא כמה מהר זה מתפוגג.
חצי שעה מתום ההרצאה, אתה נשאר עם 58%, 48 שעות מתום ההרצאה, רק 33%. ואם זו הרצאה אחת מיני רבות, הרבה הרצאות, אז כמובן שיש פה תכנים מתנגשים, ונכון, ככל שאני מוצא יותר עניין בתוכן, אז כנראה הוא יהיה זכיר יותר, אבל זה לא המפתח למה הופך תוכן לזכיר. וברשותכם אני רוצה היום לדבר על מה הופך תוכן לזכיר יותר, ואיך אני יכול להקנות ללומדים שלי הרגלי למידה שיעזרו להם לזכור יותר, בהנחה שאת רוב התוכן נשכחו. רק דבר אחד אני חייב להגיד לאנשים שעוסקים בהדרכה ולמידה, חשוב להגיד, היות ואת רוב התוכן אנשים ישכחו, המשימה היא לא לדבר כמה שיותר או להעביר כמה שיותר מידע פר זמן, אלא לגרום למידע שעבר להיכנס פנימה, ועל זה תכף נדבר. בעולם הארגונים מדברים על, זה דווקא, המושג הזה, למידה שנשארת, לעומת למידה שנגמרת. כלומר, מישהו הבין משהו, אבל זה לא המשיך איתו לאורך זמן. ופה אני רגע רוצה להפנות אליכם כמה שאלות קצרות, למה הופך למידה לכזאת שנשארת ולא שנגמרת. אז הנה כמה מיתוסים ועובדות על למידה אפקטיבית, אני שמתי לכם כעת בצ'אט. לינק למשחקון קצר, 5 שאלות בסך הכל. אנא יכנסו ללינק, וענו לי בבקשה, והכניסו את שמכם, אנחנו רוצים רגע לבדוק כמה נשאר בזיכרון, או מה, איך אפשר לייצר תוכן בצורה טובה יותר. היות ואני כבר יודע את התוכן, אז כדי שגם אתם תדעו את התוכן, אנחנו נעשה את זה בצורה קצת יותר משחקית. לא להתבייש, אנחנו פה במרחב בלי שיפוטיות, תרגישו חופשי לטעות. יופי, אז אני רואה שכבר 30-40 כבר נכנסו למשחק. מי שלא נפתח לו, אין סיבה שהבוחן לא ייפתח, יכול להיות שאולי זה עניין של דפדפן, עדיף לעבוד עם דפדפן כרום, למרות שלדעתי גם דפדפנים אחרים זה עובד. ואם לא, לא קרה כלום, תכף נחזור על השאלות, לא קרה כלום, תרגישו בנוח. יופי. אז אני רואה ש-43 הצטרפו. מה אמורים לראות? את אמורה ללחוץ על הלינק שנמצא עכשיו בצ'אט. הלינק הזה יוביל אותך לתוך הזה. רגע, המשחק עוד לא התחיל, בסדר? אנחנו תכף נתחיל, עוד רגע קאט. יופי. אז עכשיו אנחנו מתחילים. עדיין אפשר להצטרף. השאלות, שימו לב, מופיעות אצלכם. לא אצלי, אלא אצלכם. מי שלא הצטרף למשחק מאיזושהי סיבה, יכול לראות פה את קצב ההתקדמות של מי שעונה על תשובות על השאלות. אגב, כלי מאוד מאוד מומלץ, תכף נדבר על למה הוא מומלץ, אבל אני משתמש בו הרבה, גם קלות הפשטות של להכין בו שאלות נורא נורא מהירה, גם התגמול שלו מאוד מאוד גבוה, הוא מאפשר לי גם לשאול על תוכן שטרם נלמד, הוא מאפשר לעשות חזרה על תוכן שלמדתי, תכף נדבר גם על זה כאסטרטגיה מומלצת. איזו דרמה, קרן במקום הראשון, איתי במקום השני, א' במקום הראשון עכשיו, קרן במקום השני, ואיתי במקום השלישי, יפעת במקום הרביעי, ודפנה במקום הרביעי עכשיו, יפעת במקום החמישי. קרן, יכול להיות שאנשים אחרים ענו יותר מהר, אבל בכל מקרה, תקחי את זה אישית. אני לא אחראי על המשחק. בסדר גמור, אבל תראה איזה יופי, כשהחלק התחרותי ממך יוצא, אז כולנו עכשיו, אז את לומדת יותר טוב, את רוצה ללמוד יותר. זה חלק מהסיפור. כלומר, כשאני הופך את התוכן ליותר משחקי, כשאני הופך, שואל אנשים שאלות, כשאני מפנה אליהם את המשימה, אז יש איזשהו גיוס שהוא גיוס פנימי נחמד. עכשיו, אם אנחנו עושים את זה בצורה שהיא קצת יותר משחקית, ולא קוראים לזה מבחן, אלא זה משחק בוקר, זה יכול להיות אחלה כלי למידה, תכף נרחיב עליו ונראה איך נכון להשתמש בו ובאיזה מצבים. אבל זה כלי נהדר כי הוא גורם בעצם לכל הלמידה, לכל הכיתה להשתתף.
אם עכשיו הייתי עומד מולכם בכנס, והייתי שואל אתכם ב-70-80 אנשים מולי, שואל את אותם שאלות, סביר להניח שכמה היו מרימים את היד או מרימים את הכל, ומדברים. באמצעות משחק הזה אני גורם לכולם לדבר. ולמה זה חשוב? בעוד רגע כקאט ממש נראה ונתייחס. אז תודה רבה לכל מי שהשתתף במשחק, מעריך מאוד את ההשתתפות שלכם, רגע נראה ביחד את השאלות ואת התשובות. מה שאני מאוד מאוד אוהב במשחק הזה, זה את האפשרות שלו לפלח את התשובות. אתם יכולים לראות, אני יכול לראות על כל שאלה, מי שסיים יכול לחזור ולראות איתי, כמה ענו נכון וכמה ענו לא נכון על כל אחת מהשאלות, וזה בזמן שאנשים עונים על השאלות. כשאני מסיים את המשחק, אם עכשיו רגע נסיים את המשחק, אני מתנצל בפני מי שלא הספיק לענות על כל השאלות, הדבר הבא שיקרה, זה הוא גם יראה לי את כל הסרט הגדולים, אני לא יודע איפה קרן הלכה לאיבוד, אבל תכף הוא יראה גם את אלה שקיבלו ציונים גבוהים, והנה, לא היו חלק מהדבר הזה, ותראו איזה יופי, כלי נורא משחקי ונורא נחמד. מה שאני אוהב בו מבחינה לימודית, זה חוץ מהאפשרות ככה למשחקיות וממשק נורא נורא נחמד, הוא מאפשר לי לראות פילוח של תוצאות. כלומר, אני יכול לראות איפה אף אחד לא ענו נכון, איפה ענו נכון, כלומר, אם למשל בשאלה מספר אחת, יש רק 47% שענו נכון, אז יכול להיות שכשאני, זה מסמן לי שאולי זה כדאי לחזור, וכולי וכולי. איפה ש-94% זה לא נכון, כנראה שאין שאלה, והכל ברור. בסדר? אז זה יופי שדרך שעוזרת לי גם לפלח את הכיתה, לראות מלמעלה מלמטה, וגם לראות ביחס פר כל שאלה, כמה אנו נכון, וכמה אנו לא נכון. כן, זו תוכנה חופשית, ותכף נדבר על מה קורה אם אין לכם זמן לעשות את המשחקים האלה, בסדר? גם על זה נדבר. לא אתם דווקא חייבים לבצע את המשחק הזה בעצמכם, תכף נדבר על מי עוד יכול להכין משחקים כאלה. אז עכשיו בואו ניכנס לתוך הפרטי פרטים. אז שאלתי קודם, הבנתי משהו לעומק, משהו לעומק, אזכור אותו לאורך זמן, זהו מיתוס, כלומר הבנה לא מנבט זיכרון. ושאלתי אתכם גם, האם למידה פעילה חשובה במיוחד לילדים מבוגרים יכולים להתרכז בשקט, גם זה מיתוס. תכף נדבר על הכוח של למידה פעילה. וכדי לדבר על זה, צריך קודם כל לדבר על הבלבול בין הבנה לבין זיכרון. אנשים יכולים להבין באותו רגע הכל, אני יכול להבין הכל מצוין, אבל זה לא מנבא את היכולת שלי לזכור את זה לאורך זמן. הניבוי הוא אם כבר שלילי, אם לא הבנתי, אני בטוח לא אזכור. אבל הוא לא ניבוי חיובי, אם הבנתי, זה לא אומר שאני אזכור. מה הופך תוכן לזכיר? זאת שאלת המפתח, ואני רגע רוצה להראות לכם אילוסטרציה מאוד מאוד נחמדה למה הופך תוכן לזכיר. מחקר שנמצא עדיין בחיתוליו מהבחינה הזאת שהוא לא גורף, אבל לדעת חוקרי מוח מהווה אילוסטרציה מאוד מאוד ברורה ומאוד מאוד מדויקת לאיך עובד התהליך הזיכרון. לפניכם סטודנט שעקבו אחריו במשך 7 ימים, אתם יכולים לראות פה מ-day 1 עד day 7, משעה 4 אחר הצהריים עד השעה 3 אחר הצהריים, וכמו שיכולים לראות, ניטרו את הפעילות החשמלית אצלו במוח. עכשיו, יש מקומות שבצורה מובהקת יש הרבה פעילות, לעומת מקומות שבצורה מובהקת כמעט אין פעילות. אז בואו נתחיל בכמעט איפה אין פעילות. אז אני חושב שאתם מזהים לבד שקורה פה איזשהו מצב קצת עגום, שגם בכיתה וגם ברילקס וגם בטבעי, הוא נמצא במצב של קו שטוח. כשהראיתי את זה בפעם הראשונה למורים, הם אמרו לי, בטח, אז הוא לא הקשיב בכיתה. והטענה שלי זה שאם הוא מקשיב לטלוויזיה, אז הוא גם מקשיב בכיתה. ובכל זאת, כשאני מקשיב ואני פסיבי, אז לא קורה כלום. ואיפה מצד שני אנחנו רואים שיש המון המון עניין, אז רואים שיש שיעורי בית, שיש מבחן, שיש סטאדי, שיש מעבדה. במקומות האלה שבהם אני חייב, אני לא יכול לבהות במישהו שמדבר, אני חייב להיות פעיל, שמה מתרחש הקסם, שמה יש הרבה פעילות ענפה. כשאנשי חינוך ראו את הדבר הזה, הם אמרו, רגע, אז אם בכיתה אנחנו כאילו מבזבזים או מקדישים את הזמן לשמוע בן אדם אחד מדבר, ובבית כולם עושים שיעורי בית ועונים על שאלות, ושם הלמידה באמת מתרחשת, אולי כדאי להפוך את הסדר. בטח שמעתם, אולי שמעתם המושג כיתה הפוכה, שמדבר בדיוק על זה, על זה שאולי כדאי שאת ההרצאה שלי או את הספיגה של הידע ירכשו בבית, ואת התרגול נעשה ביחד. לא שאני מציע לכם כרגע לעשות את זה, שכולם מטפלים עליי, זה לא יעבוד, זה כן יעבוד, אבל רגע העיקרון. העיקרון שאני רוצה לחלץ מפה, זה שככל שהמרצה מדבר יותר, ככה הלומדים בהגדרה יזכרו פחות. כלומר, אנחנו רוצים להקטין זמנים שבהם מרצה עומד ומדבר, כרגע זה מרצה יושב ומדבר כמובן,
אבל זה פחות מתאים להפחית את המע"מ. הרעיון הוא שאם אני רוצה, המפתח למה הופך תוכן לזכיר, זה קודם כל שלא רק המרצה מדבר. ואם כבר, אני רוצה שהלומדים שלי ילמדו כמו דבורים. ולמה דבורה זה דימוי טוב? כי דבורה עושה בעצם מניפולציה על תוכן. כלומר, מה שדבורה עושה, אוספת צוף, ומעבירה אותו איזשהו תהליך התמרה, שבסיומו יוצא דבש. ככה אני רוצה שהלומד שלי ייקח את התוכן, או הלומד או הלומדת שלי ייקחו את התוכן, יעשו עליו איזושהי פעולה של מניפולציה, כלומר פעולת עיבוד, ויהפכו את התוכן לשלהם. כששימו לב, כשהקשבה וגם כתיבה, היא לא, הם לא מניפולציות על התוכן. מה כן הופך להיות מניפולציה על תוכן? יש לכם רעיונות איזה דברים לומד יכול לעשות כדי שהלמידה שלו תהפוך להיות יותר כמו דבורה? מה הוא יכול לעשות או איזה דברים הוא יכול לעשות כדי שהוא ילמד כמו דבורה? יש לכם מחשבות? מה יהפוך תוכן לזכיר יותר? שיחה, תרגול, יצירה, פרזנטציה, אומרת אלונה ואומר גם איתי, וליטל אומרת ללמד סטודנט אחר, נהדר. השתתפו במשחק, גם זה יעבוד. יישום על תיאוריה על מקרה, כשהוא בעצמו פותר, כשהוא, כמו שמציע, עודד. שאלות רלוונטיות, כלומר, מה איך אתה חושב, וכולי וכולי. כל הדברים האלה, משוב אמיתים, כל הדברים האלה הופכים את התוכן ליותר זכיר. מי שלא חושב שהתוכן צריך להיות זכיר, זה בסדר גמור, אבל מי שחשוב לו שיזכרו את התוכן, הנה לפניכם מגוון הדרכים שהופכים תוכן לזכיר. אם הלומד מתעדף תוכן, אם הוא משווה בעצמו בין תכנים, אם הוא מנסח אותו במילים שלו, אם הוא אומר, אם הוא מסכים או לא מסכים, זה נראה לו, לא נראה לו, באינטואיציה, אם הוא יכול לתת דוגמה מהחיים, אם הוא יכול לספר עליו סיפור, ובוודאי אם הוא יכול ללמד אחרים. כל הפעולות האלה נחשבות לפעולות דבורניות, כלומר, פעולות של למידה פעילה שהופכות תוכן לזכיר יותר. למה? כי הלומד יותר מעורב בתוך תהליך הלמידה, וכתוצאה מכך יזכור יותר, כי הוא יותר יתעסק עם התוכן. יש על זה מחקרים קשים מאוד שאומרים שכשלומד פותח את הפה, מדבר, אומר את דעתו, מלמד אחרים, משווה, מתעדף וכן הלאה וכן הלאה, הוא הופך להיות יותר מעורב בתוכן, יותר מעורבות בתוכן, שווה יותר זיכרון לאורך זמן. בסדר? אז כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה ואומרים, אם בכיתה שיטת הלמידה היא פסיבית ובבית שיטת הלמידה היא אקטיבית, יכול להיות ששווה למזג בין השיטות האלה, במובן הזה זה גם מאוד מאוד מתחבר בכלל למידה דיגיטלית. הרי מי שחושב שהוא ייקח את ההרצאה שלו מהכיתה ויעביר אותו, יעביר אותה לזום והכל יהיה בסדר, נכון או לא, אכזבה, זה לא עובד לאורך זמן. כשאנחנו רוצים באופן עקרוני להימנע מרצפי דיבור ארוכים, מדי פעם אני אעשה שאלת וידוע הבנה, ומדי פעם אני אפעיל את הלומדים, ומדי פעם אני אשאל אנשים מה דעתם, או בקשה ממני לכתוב משהו, ומדי פעם אולי מישהו ילמד משהו, כך או אחרת אני רוצה להימנע ממצב שבו מישהו מדבר ומדבר ומדבר, כי ככל שהוא מדבר יותר, ככה הקשב להם יורד, קשב הלומדים יורד, ונזכרו פחות. ובהקשר הזה צריך להגיד שלמידה בדיגיטל מתרחשת באחד משלושה מצבים, או כולנו ביחד, רק בן אדם אחד מדבר, כמו שאנחנו עושים עכשיו, או איזושהי למידה בצוותים שיכולה להתחיל בתוך השיעור וגם להמשיך לפני ואחרי המפגשים, או למידה עצמית. והחוכמה היא להקנות ידע לא רק בהרצאה כולנו ביחד פה, אלא גם דרך משימות למידה צוותית או למידה עצמית. כלומר, ממש לחשוב על חלקים מתוך ההרצאה, שאולי אני יכול להקליט אותם בווידאו ולשולח ללומדים לפני, ואולי אני יכול להפוך אותם לאיזושהי משימת למידה כזו או אחרת, כדי שהתוכן לא יעבור רק בצורה של למידה כזאת. כך או אחרת, אני רוצה שגם אנשים ידברו בשיעור. בסדר, אני היום מדבר עם הרבה מאוד אנשים, אבל עדיין יש לכם מקום לביטוי אישי, עדיין יש פה מישהו שמנטר את התשובות שלכם, אני עדיין אפילו מתייחס ככל יכולתי לשאלות ולמחשבות שלכם בצ'אט. אם מישהו כתב משהו טוב בצ'אט, זה נהדר, תנו לו אפשרות לדבר. גם תקבלו את הלמידה, וגם תגרמו לו ולאחרים לזכור את התוכן יותר. ובהקשר הזה, אני גם רוצה להגיד, לדבר רגע אחד על כיתה דיגיטלית הפוכה. בסדר, זה נשמע מאיים, מה עכשיו אני צריך לעשות משימות, ויעשו שיעורי בית, מי יבדוק את כל העבודות האלה, ומי שמחה להציע לנו כאלה הצעות. אז בואו רגע נסתכל על מה אני מציע. מה שאני מציע זה חלק מהתוכן לא להעביר בתוך השיעור, אלא להעביר כמשימה מקדימה לשיעור. זה יכול לייצר לי כיתה הומוגנית יותר שפגשה את התוכן כבר פעם אחת, אולי הם פגשו את המושגים ועכשיו נעשה להם העמקה. התוכן יכול ללמד ככה בצורה של שתי שכבות, ואני יכול גם להבין מה הם כבר יודעים ומה הם לא יודעים.
אם אני לא יודע איך לעשות את זה, אני יכול גם בווידאו, את ההקדמה של השיעור הזה, הייתי יכול לשלוח לכם בעשר דקות, ולבקש מכם לצפות בווידאו. תכף נדבר מה הייתי מבקש מכם לעשות אחרי שצפיתם בווידאו. ואם קלו כל הקיצים, ובשום פנים ואופן, הסטודנטים שלכם לא מוכנים ללמוד בין השיעורים, זה לא אומר שהשיעור עצמו חייב להתחיל בהרצאה. יכול להיות שהשיעור יכול להתחיל באיזושהי קריאה של מאמר, או איזושהי משימת עיבוד, משימת למידה עצמית, שממנה נצא לאיזשהו דיון במליאה, שהוא טיון רחב יותר וגבוה יותר וכו' וכו'. והשאלה הנכונה, איך עושים את זה נכון? איך אני הופך תוכן למשימות הקניית למידה שלא במסגרת שיעור? אז יכול להיות שמה שאני אחפש בהרצאה שלי, את המקומות שפחות צריכים תיווך, ואני אהפוך אותם במאמץ קל לפעמים למאמר קצר, עם משימת עיבוד. שימו לב, המשימה אף פעם לא תהיה לקרוא את המאמר ולבוא לשיעור, אלא לקרוא את המאמר ולענות על שלוש שאלות, לקרוא את המאמר ולהסתם על מקרה, לקרוא את המאמר ולכתוב לי מה הבנתם בשפה שלכם או מילים שלכם. עכשיו, אם אני אעשה דבר כזה, אז מה? אז עכשיו לא, כן. אני עוצרת אותך שנייה, בוא יש פה ככה איזה דיונים בצ'אט, אז שווה שתתקיים. אז רק רגע, עוד רגע אחד אני אסיים את המשפט, ואז אני אתייחס לצ'אט, בסדר? חברים, אתם לא צריכים לשכנע אותי, זה בלתי אפשרי, אתם רק צריכים להקשיב לי עד הסוף, ותכף נפתח את זה לדיון, בסדר? כשאני אומר להפוך חלק מההרצאה למאמר קצר, אני רוצה בסיומה משימת עיבוד. וכשהמשימת עיבוד, מה זה משימת עיבוד? כמו שאמרתי, משהו שגורם לי למרצה, איזושהי אינדיקציה שזה לא רק קרו, ואז אני לא יודע אם קרו או לא קרו, אלא משהו שכולל בתוכו איזושהי משימת עיבוד יותר משמעותית. עכשיו, מה יקרה אם 40-50 סטודנטים ישלחו לי משימת עיבוד, מה אני שב בבית אקרא משימה? פה מה שאני עושה זה משתמש בפתרון בית ספר, כלומר, אחרי שמסיימים את המשימה, הם מקבלים משימת המשך, הם שולחים לי את העבודה, ואז הם מקבלים ממני איזשהו פתרון, שהוא הפתרון המיטבי בעיניי, והם מקבלים משימת המשך. המשימת ההמשך שלהם זה להשוות בין הפתרון שלהם לפתרון שלי. ואז כשאנחנו חוזרים למליאה או חוזרים לכיתה, במקום לדבר על מה התשובה הנכונה, עכשיו אני יכול לדבר על מה היו הפערים בין התשובות הנכונות לתשובות שלכם, מה עדיין קשה אחרי שראיתם את התשובה הנכונה וכולי וכולי. פתרון בית הספר יכול להיות טקסטואלי, והוא יכול להיות גם הסבר שלי בווידאו לגבי אופן של פתרון של בעיה, לגבי הסבר על נושא וכן הלאה וכן הלאה. זה יכול להיות אחלה כלי שבו באמצעותו אני גם גורם לתלמידים לקבל משהו מסודר, אבל גם לא נדרש לבדוק או לעדכן את העבודה הנכונה. אני אגיד עוד משפט אחד בנושא הזה, ואז נעבור הדיון שלכם. כך או אחרת, אני מציע כמובן לבחור את הפעילויות הנכון, בהיקף הנכון, בדגש הנכון. 20 דקות של כיתה הפוכה, זה לחלוטין משהו אפשרי גם בחיים סטודנטיאליים, שעה וחצי, שעתיים, לפני שיעור, וואלה, באמת יותר מאתגר. אבל כשעושים את זה נכון, זה משחרר אותי מלהגיד את כל התוכן במסגרת השיעור, וזה יכול להפוך את הלמידה ליותר תהליכית ויותר טובה. דפנה, את רוצה לספר לי את תקציר האירועים הקודמים, או שאת רוצה שאני ממש אקרא את מה שעלה בצ'אט? חברים, אני אומר עוד פעם רגע, אני אגיד את זה בצורה הכי ברורה. אם אין תשובות בית ספר, אין פתרון בית ספר, אז שימו את הדברים שלי בצד. אם אתם עוקרים את הדברים שלי והופכים אותם מהתנגדות למה שאני אומר, אתם עושים את זה לא נכון. המשימה שלכם זה לא להסביר לי איפה אני צודק ואיפה אני טועה, אלא לחשוב בצורה פתוחה, איפה הרעיון שלי ישימים ואיפה לא. אפשר לוותר על סימני הקריאה, בסדר? אין תשובות בית ספר סימני הקריאה, תמי, כאבך כאבי, אני מבין אותך לגמרי. אבל בסדר, ברוח טובה, בנעימות, בסדר, אני באתי לעזור, לא באתי להגיד. כן, בבקשה. עידו, הייתה שאלה בהתחלה, ככה שאלה הערה יותר כללית, ואני חושבת שזה יכול לשקף הרבה מהעבודה. נשאלו פה שאלות על הנושא של משוב. כן, בבקשה. לתת משוב. עיקר המשוב שלנו הוא בעצם דרך המטלות. העניין הוא שמשוב אמיתי לוקח המון זמן, ויש כמות, יש איזושהי מסה של מטלות לבדוק, ולכן מידת העמקה בכל משוב היא מוגבלת. אז אולי אם יש לך משהו להתייחס לזה, תראו, אני מציע לכם לבחור את המלחמות שלכם. לא כל דבר הייתי הופך לכיתה הפוכה, ולא כל דבר הייתי מכין פתרון בית ספר. אני כאילו מרגיש שאני אומר את המובן מאליו. אלא יכול להיות, הנה עכשיו אמרה אלונה, בדיוק זה מה שאני אגיד, יכול להיות שזה חניך תורה, אני אקבל 5 נקודות, אם הוא יבדוק את התשובות, אם הוא יעקוב אחרי הטעויות הנפוצות בכיתה, אם הוא יגיד מה היה השבוע בתשובות של הלומדים, כלומר אפשר לחשוב על דברים דרכים יצירתיות, איך אני הופך את זה קצת יותר משחקי, איך אני הופך את זה קצת יותר מתגמל, לא הכל צריך לעשות המרצה בעצמו. בסדר? עכשיו, במקומות שבהם פתרון בית ספר הוא מגביל וחוסם חשיבה יצירתית ופתרונות מבריקים, בוודאי תשתמשו בו.
אבל במקומות שבהם הוא אומר את המובן מאליו, ומונע מכם את הצורך לעשות משוב לכל סטודנט, בוודאי שהוא מוצלח. עכשיו, כשאני שואל סטודנט, מה הפתיע אותך בפתרון? האם אתה חושב שאתה צודק בפתרון שלי טועה? אני גורם לדיון להיות דיון על הפערים, על המשמעויות, על הכאבים, ולא דיון על מהי התשובה הנכונה. אז במקומות שזה מתאים, זה יכול להיות אחלה כלי. ושוב, אם אני רוצה להפוך את העלונים שלי יותר פעילים, אז אם אני אתן להם להתמודד עם חלק מהתוכן בעצמם, מה שהם אגב גם ככה עושים, יש סיכוי שיזכרו את זה בצורה טובה יותר. בסדר, עכשיו אני רואה פה את התייחסות שלכם, יש מקומות שבוודאי זה יכול להתאים ויש מקומות זה בכלל לא להתאים. אני ממליץ לכם להפעיל שיקול דעת ולברור את המקומות שבהם זה יכול להתאים. בסדר, אני לא אהפוך את השיעור שלנו לדיון הכיתה הפוכה, כי יש לי עוד הרבה מאוד דברים, התחלנו באיחור, אז ברשותכם, בואו נתקדם קדימה. שאלתי אתכם אם הכי נכון, הכי טוב להשתמש במרקר כשרוצים ללמוד תוכן, זה כמובן מיתוס. יש מחקר שמדבר על זה שגם מרקר יכול להיות פעולה דבורנית. כלומר, אם אני עכשיו לוקח תוכן ומתחיל למרקר אותו, וככה אני מתעדף תכנים, אז זו דווקא פעולה שיש לה פוטנציאל טוב, כי היא גורמת ללומד כן להפעיל שיקול דעת, וכן להיות לומד שמפעיל חשיבה דבורנית, או כן מפעיל שיקול דעת וכן מתעדף תוכן. אבל לא לעצור. לא לעצור במרקור, ומי שרוצה, יש פה, אני אשלח לכם גם את רשימת המקורות, מאמר נחמד מאוד, שמדבר על איך ממרקרים נכון, או איך משתמשים נכון במרקר, ולא נעצרים רק בשלב שבו תיעדפתי את התכנים אלה על פני אלה. זה מוביל אותנו לשאלה הבאה. השאלה הבאה זה מה ישרוד אצל לומדים 20 שנה. הנה לפניכם 4 אופציות למה ישרוד אצל לומדים 20 שנה. תכנים שבמקרים, אגב, 4 דברים האלה נחשבים למשפיעים בצורה דרמטית על הזיכרון. אבל אחד, רק אחד, רק אחד מנצח. כמובן, אפי, תקבלו את כל המאמרים בצורה מסודרת עם המצגת שלי ואת כל מראי המקומות. אבל מה ישרוד אצל לומדים אחרי 20 שנה, 1, 2, 3, 4? בואו נעשה את זה מהיר, אם תחוליתו לי בצ'אט, 2, כותבת ליטל, 4, כותב מספר 6, נרדין כותבת 2, 3, מורה שתכנים שאהבו, 3, גם 3. אז האמת היא שתכנים אהובים נחשבים למשהו שהוא מסיח מצוין בשאלות כאלה. כי בסופו של דבר, מה שנחשב לתוכן הזכיר ביותר, זה התוכן שבפשטות פגשתי הכי הרבה פעמים בתהליך הלמידה. בשפה המקצועית, שאלתי אתכם קודם בחידון, אם עדיף ללמד פעם אחת מאשר 6 פעמים, עדיף כנראה ללמוד בצורה של מקטעים, ולא בצורה פעם אחת ביחידה. יש מאמר שמי שמדבר על זה שכשאני לומד בחתיכות, אני זוכר יותר, ואפילו מצליח לשלוף יותר את התוכן. המושג המקצועי נקרא ריבוי שליפות. כלומר, כמה פעמים שאני נפגש עם התוכן ונדרש לשלוף אותו מתוכי, כל שליפה כזאת מחזקת את רשת הקשרים שנוצרת בין הלומד ובין התוכן. ולכן אני רוצה שהשליפות שלי יהיו יותר, כמה שיותר פעמים, כמה שיותר מרווחים. למושג ספייסינג, ריווח של תהליך למידה, יש משמעות גבוהה פה, כמה שיותר מגוון. ובהקשרים שונים, זאת אומרת, בהקשרים שונים, כמה שצריך. לדוגמה, לשאול אנשים בסיום מפגש, אם יכולים לכתוב לכם בצ'אט, דבר אחד שלקחתם היום. כל אחד נעצר רגע, ומתבקש לכתוב במילים שלו, משהו שהוא לקח. עצם הפעולה הזאת, שמישהו נעצר וכותב לי מושג שהוא לקח, כבר גורמת לתוכן להיות יותר זכיר. מעצם זה שהוא נעצר, התבונן והתבטא. אלה הדברים הדבורניים, הריבוי הדבר הזה יגרום לתוכן להיות יותר שליף. עוד פטנט שאפשר לעשות זה לחלק ללומדים מספר שאלות שליפה לאחרי השיעור. אם רוצים לחזור על התוכן, אם רוצים לוודא על התוכן, הנה לפניכם 3 שאלות או 4 שאלות שאפשר היה לשאול על השיעור הזה, אם הייתי רוצה לעשות עליו מבחן, תענו כל אחד בפני עצמו. חפשו במקורות את התוכן ותנסו לענות על השאלות בעצמכם. במיוחד במקומות שבהם זה תוכן קשה, במיוחד במקומות שבהם אני יודע שהתוכן הזה הוא תוכן תשתיתי, שכדאי לי לרגע לעצור ולוודא הבנה לפני שממשיכים הלאה, אז אלה המקומות שבהם אני רוצה לעצור ולהתייחס לשאלות השליפה לאחר השיעור. גם המשחק שהראיתי קודם, המשחק הזה שנקרא קוויזיז, משחקי שליפה, אצלי בקורסים, מורה, אני יושבת פה, יכולה להעיד, כל בוקר מתחיל במשחק בוקר. מתחילים בבוקר במשחק שליפה, שאני בכוונה עושה אותו באחד מהכלים הנחמדים, כמו קוויזיז, כמו סוקרטי, והכלים היותר משחקיים, היותר נחמדים. עכשיו עולה השאלה, מי עכשיו יושב להכין את המשחקים? וגם פה אני רוצה לתת לכם טיפ, את משחקי השליפה אפשר לתת כמשימה לתלמידים. בסדר? זה מה שאני עושה בקורסים שלי,
משלב מסוים אני אומר לתלמידים, זהו, הראיתי לכם כמה פעמים איך עושים משחקים כאלה, עכשיו בשבוע הבא אני צריך שני מתנדבים, אפשר או לתגמל אותם או לא, להגיד להם כאינסנטיב שמהשאלות הטובות שלהם אני אבחר שאלה או שתיים למבחן, או שנציין באיזושהי צורה את מי שתרם את השאלות הכי טובות וכו' וכו', לוקח בערך 5-10 דקות לבנות שאלון כזה בכלי שנקרא כמו קוויזיז, וזו יכולה להיות משימת שיעורי בית של הלומדים. כלומר, כמשימת עיבוד לתוכן, הם מתבקשים להכין משחק חזרה על התוכן, שבו אפשר להחליט שכל שבוע נשחק עם משחק אחד, תשתפו ביניהם את המשחקים, שיבחרו את המשחק המוצלח ביותר, וכן הלאה. וכן הלאה. כל שליפה, כל פעם שתלמיד מוציא מהפה או כותב את התשובה הדוחה לדעתו, מחזקת את היכולת שלו לזכור. שאלות, מחשבות, התייחסויות ביחס לזה? יופי, אני שמח שיש פה איזו חזרתיות מגוונת ללורל. טוב לשמוע תוכן אחד מכמה אנשים, זה גם כשאת שומעת תכנים שכבר שמעת, זה חוזר ומתניע אצלך בזיכרון תוכן שכבר נלמד. הדבר השלישי שאני רוצה לדבר עליו, זה על טעויות. כדאי שאנשים יטעו בתוך תהליך הלמידה, טעויות נחשבות להזדמנות ללמידה, אבל כדאי שהם יטעו נכון. יש אפשר לטעות נכון, אפשר לטעות לא נכון, ובואו רגע נגיד את זה בצורה ברורה. קודם כל להגיד ללומדים, כדאי לכם לטעות וללמוד מהטעות. אם אני שואל מישהו על מה הוא טעה, ואומר לי, לא כך הבנתי, היה לי יום קשה, התבלבלתי, אם התשובה שלו לא קונקרטית, אז אני מבין שהוא לא למד מהטעות. ויותר מזה, יש מחקרים שמראים שאם קיבלתי אחריות לכישלון, גדלים הסיכויים שלי לשפר ביצועים באתגר הבא, כי אם אני מוכל לקחת את זה והתמודד עם זה שעשיתי טעות, זה יכול מאוד מאוד לעזור לי. וכדי לגרום ללומדים לטעות, אז קודם כל צריך לאפשר להם לטעות. בסדר, לעודד אותם לטעות, להגיד להם זה בסדר שתטעו, אבל תסבירו לי במה טעיתם, וכמה שיותר ספציפיים, שיהיו כמה שיותר ספציפיים לגבי הטעויות שלהם. ופה צריך לדבר על איך טועים נכון. כוחה של רפלקציה, אם תלמיד אומר לי, אני טעיתי פה, כי לא הבנתי את זה, ומה שגרם לי לטעות, כי התבלבלתי בין זה ולזה, ובפעם הבאה אני אעשה 1, 2, 3, 4, אני יודע שהוא למד מהטעות. עכשיו, יש סיבות קוגניטיביות למה טעויות זכירות יותר טוב מאשר הצלחות, אבל כשתלמיד ספציפי לגבי הטעות שלו וטועה נכון, הוא יזכור את הטעות או את הלמידה מהטעות יותר אשר את הלמידה מההצלחה. למעשה, רפלקציה בכלל נחשבת לאחד הדברים שעוזרים לאנשים ללמוד. יש מחקר מגניב מאוד, לקחו כיתה של סטודנטים, חלקו אותם לשניים, חלק אחד המשיכו כרגיל, חלק שני עצרו באמצע סמסטר ואמרו להם, קחו עכשיו, סיום השיעור רבע שעה, תעברו על כל התכנים, על הסילבוס, על כל דברים שלמדנו, ורגע תנסו למפות איפה אתם בסדר ואיפה אתם לא בסדר, איפה אתם צריכים להשלים. ואחרי שמפיתם מה אתם צריכים להשלים, תנסו רגע לחשוב עם מי אתם צריכים לדבר, מה אתם צריכים לקרוא, מה אתם צריכים לעשות בשביל להשלים את הפער. עצם זה שאנשים עצרו, הסתכלו על עצמם בעיניים, הסתכלו רגע על עשו חשיבה רפלקטיבית על התוכן שנלמד, הקפיץ את הציון שלהם כי גרם להם להבין יותר טוב איזה פערים הם צריכים להשלים כדי להגיע למקומות כאלה. אז מדי פעם לעצור ולשאול לומדים מה אתם כבר יודעים ומה אתם לא יודעים, מה אתם מרגישים חזקים איתו, מה אתם מרגישים חלשים איתו, כשהם אומרים את זה, כשהם עושים את זה לעצמם, הכוח שלהם ללמוד גם מהטעויות וגם מהקשיים הולך וגדל. אז יש פה גם למידה מטעויות וגם רפלקציה. אם אני משתמש בכלים האלה נכון, אני יכול לעזור ללומדים שלי ללמוד יותר ולזכור יותר. אז אם אני רגע מסכם את הנקודה הזאת, דיברנו על זה שכדאי ללמוד כמו דבורים, כלומר שהלומד יהיה פעיל, שלמד אחרים, שיגיד את דעתו, שיביע את דעתו, שיענה על שאלות, שיהיה פעיל בתהליך הלמידה בצורה כזו או אחרת. כמה שיותר שליפות, אמרנו, אם אני, אין לי זמן להכין משחקי שליפה, אז יכול להיות שמשחקי שליפה יהפכו להיות מטלה של הלומדים שלי, ולמידה מטעויות היא כלי שכדאי מאוד להתייחס אליו. בסדר? אז באמת, עידו, יש פה הערות שמתייחסות באמת ליכולת, לא, לזמן, ככה אני קוראת לזה לאילוצים של החיים, לאפשר טעויות, אם יש לך להגיד על זה איזה מילה. תראו, בסופו של דבר אני רגע רוצה להגיד משהו על זה, זה לא 0 או 100. בסדר? זה לא שאני יכול להגיד, אוקיי, אז עכשיו כל שיעור נעבור, נתח טעויות, או אף פעם לא. יכול להיות ששווה לי לבחור, כמו שאמרתי, המלחמות שלי. אם אני יודע שכל שנה סטודנטים מתקיים בנקודה מסוימת, אז אולי כדאי שם רגע לעצור ונתח טעויות.
אם אני יודע שאם אני עכשיו סוגר להם את הטעות הזאת, אז אחר כך אני אסגור להם בעיות עתידיות, אולי שם שווה לעשות. אם אין מקום, אין מקום. אם אילוצי המערכת שלך בחשבון אינפי כאלה לא מאפשרים שום דבר, אז tough life, אז באמת אין לי תשובה חד משמעית. אבל אני חושב שבמקומות האלה, לדוגמה, אם אתה מכין להם איזשהו פתרון, שבו אתה מצלם את עצמך, מסביר בפרטי פרטים, טעויות נפוצות, שאלות נפוצות, דברים כאלה, ואת זה נשולח להם בנפרד מהשיעור, יכול להיות שככה אפשר לעשות דבר כזה. יפית אגב מציעה פה מה הטעות שלי, אם עשית טעויות הם צריכים לנתח איפה טעית, מקסים, רעיון נהדר. זה, כל הדברים האלה הם רעיונות שכדאי ורצוי מאוד מאוד ליישם. בסדר, דווקא כמה זמן עוד יש לנו? שם נגמר הזמן שלנו? נגמר, אני נותנת לך עוד 2 דקות, זמן פציעות. אוקיי, אז אני רוצה להגיד מילה אחת על דחיינות, בסדר? רציתי לספר לכם עוד כמה דברים על איך אפשר לעודד לומדים ללמוד. אז נגיד ב2 דקות כמה מילים על טיפים, על איך מתמודדים עם דחיינות, אני חושב שזה אחד הכאבים הגדולים ביותר של סטודנטים. ואגב, שכולנו, דחיינות היא בעיה של אין אדם שלא סובל עם דחיינות. המחקר מדבר על זה שכדי להתגבר על דחיינות, זה לא עניין של הגברת המשמעת העצמית. אני יכול לכרוס על עצמי יותר, אני יכול להחליט שמחר אני בחיים לא קם מהכיסא עד שאני מסיים את זה. זה להפך, זה רק מונע מאנשים, כי זה מכניס אותם איזשהו לופ שבו מתחילים לכרוס על עצמם, ואז זה כבר נהיה רגשי, ואז זה כבר נהיה משהו שהרבה יותר קשה לפרק אותו ולהתייחס אליו בצורה עניינית. אז גם פה כמה דברים, איך אני יכול לגרום ללומדים שלי להתגבר על דחיינות? מה כדאי לדעת ומה כדאי להגיד להם? פעם אחת, להבין את שורש הדחיינות, כלומר, לנסות להבין מה גורם לי לא להתמודד עם המשימה. יכול להיות שאני אבין שמה שגורם לי לא להתמודד עם המשימה, זה שזה בעייתי, שזה מפחיד אותי, שאני לא יודע איך לגשת לזה. למשל, כשאני יודע שיש לי משימת כתיבה שככה מאוד מאוד מציקה לי, ואני מפחד מהמשמעות, יודעים, הרי פחד הוא זיכרון של כאב. אנחנו לא, זה לא משפט שלי אגב, אנחנו מפחדים כי אנחנו זוכרים שפעם זה הציק לנו, ומפחדים שזה יקרה לנו שוב. אז כשאני למשל מבין שהתוכן הזה מאיים עליי, אז יכול שאני אקבע חברותה או אפגוש מישהו ויגיד לו, בוא תתווך לי אתה את המפגש הראשון עם התוכן, ואז יהיה הרבה יותר קל אחר כך. או למשל, כשהתחלתי להגיד, כשאני רוצה לכתוב, ואני יודע שזו משימת כתיבה נורא נורא גדולה, אז אני תמיד אומר, אני אפתח עכשיו את המאמרים, אבל אני לא אתחיל לכתוב, אני רק אתעדד עם התוכן. ואז מה שבאופן טבעי קורה, אני מתחיל לכתוב לעצמי נקודות, אבל אני כבר לא מחויב לכתוב. ברגע שאני מבין מה גורם לי לדחיינות, אני יכול להגיב לא לסימפטום, אלא לשורש שמה שגרם לדחיינות. כמו שאמרתי, לא לכעוס על עצמנו. בסדר, 7 ייפול צדיק וקם. החוכמה היא לקום גם אחרי שנפלת. כי אם אני מתחיל, נכנס ללופ רגשי, קשה מאוד להשתחרר ממנו. עוד משהו שמאוד מאוד עוזר לדחיינות, זה להפוך את הלמידה לטקס בזמן קבוע, במקום קבוע, ימי רביעי אחרי הצהריים, אני יודע שאני לומד, אז הרבה יותר קל לי להפוך את זה למשהו שכבר מקבל איזושהי משמעות, אני מפוגש חבר, אני יושב לבד, אני יושב במקום ספציפי, אני שם אוזניות, אני עושה עצמי איזשהו סטינג שעוזר לי להתגבר לדחיינות, כי הוא מסדר למוח שלי שהגיע הזמן ללמוד. עוד דבר שחשוב, זה פשוט לא לחשוב. אם אנשים זה, פשוט להגיד להם, תתחילו לכתוב, תתקנו אחר כך, אבל להתנפל. לא כדאי להתחיל כשצובלים מדחיינות עם תוכן קשה במיוחד, או תוכן מאתגר במיוחד, אלא דווקא עם התכנים שבהם אפשר להתחיל לרוץ, והחוכמה היא להתחיל לרוץ, כי ברגע שמתחילים לרוץ, אז הרבה הרבה יותר קל. אז להתחיל להתנפל על מה שאפשר. וכאמור, והדבר האחרון, לא לשכוח את הפרס. יגעתם ומצאתם, תאמינו, תדגמלו את עצמכם, כשאני יודע שאני אומר לעצמי, אני יושב פה עכשיו שעתיים, אבל בסיומם אני עושה לעצמי משהו כיף, זה משהו שמייצר מנגנון של תגמול במוח שלנו, שגורם לנו לזכור, ללמוד יותר ולדחיין פחות. בסדר, אני מרגיש שאני מדבר יותר ויותר מהר מפרט קוצר הזמן, אני חושב שזה הדברים הקריאים שרציתי להגיד, אני מקווה שגם בזה שהתחלנו קצת יותר מאוחר ולא הספקנו הכל, כן יכולתם לקבל לפחות כמה רעיונות ומחשבות מהדברים שדיברנו. שאלות, מחשבות, התייחסויות? אני
איך מודדים למידה משמעותית? אתה כל הזמן דיברת רק על זיכרון ולזכור דברים, אבל השאלה אם זה באמת משמעותי, והבנה לדעתי בהרבה מאוד תחומים, זה יכול להיות הרבה יותר משמעותי, כי אם רק זוכרים עובדות יבשות, לא מפיקים. כן, אבל ידע הוא לא רק עובדות יבשות. מי שלא יודע עובדות יבשות, יתקשה להסיק ממסקנות. בסדר? יש תוכן שהוא תוכן שצריך לדעת בשביל שאני אוכל להפעיל עליו תהליכי חשיבה וידיעה. אני אומר עוד פעם, תראה, אם אתה מדבר ואתה רוצה שתלמיד, אם תלמיד ידבר ואם תלמיד יפעל, אז אני חושב ש... אני חושב, תראה, אתה צודק, התייחסתי בעיקר למה הופך תוכן לזכיר, אבל כשהתלמיד הופך עוד יותר מעורב בתהליך הלמידה, יש יותר סיכוי שהוא גם יותר הופך יותר יצירתי, שיותר יבטא את עצמו וכולי וכולי. אתה מבין? זה לא שחור לבן, זה לא נוגע זה לזה. משהו שמבינים, לא תזכור, לא תשכח חצי מזה אחרי חצי שעה. אם זו עובדה יבשה, אז אתה יכול לשכוח חצי אחרי חצי שעה, זה ההבדל. לא, אבל אם זו עובדה שיש לה משמעות, ואם אני, אתה יודע, אם אני טוען אותה במשמעות, אני אזכור אותה, אם אני אספר עליה סיפור, אם אני אתן עליה דוגמה, אני אחשב על יישום שלה, אני אזכור אותה לאורך זמן, כי יותר התעסקתי איתה. בסדר, אם אני רוצה להפנים משהו לאורך זמן, זה מה שיעזור. אם שאלו אותי 10 שאלות על תוכן או שאלה אחת, כמובן שככל ששאלו אותי יותר על תוכן, אני אזכור אותו יותר, אני אעבד אותו יותר. עכשיו, אתה יודע, רמות חשיבה הן נבנות אחת על השנייה. אם אתה לא שולט בתוכן של זכיר, אתה לא יכול באמת להתחיל להפעיל עליו תהליכי חשיבה. זה... אפילו בלומים אמר, הידע והבנה קודמים ליישום. וההוויה הקודמת לקיום. בסדר, אני לא יודע אם אני אתן לך תשובה מלאה, אבל זאת התשובה האפשרית כרגע. תשמע משהו 10 פעמים, אולי תזכור את זה, זה עוד לא אומר שהבנת. לא, אבל אם אתה תסביר למישהו אחר, תזכור אותו בצורה יותר טובה. וזה גם יראה לך אם אתה מבין אותו או לא מבין אותו. תבין, הנה דוגמה נהדרת, אם אתה צריך להסביר לי משהו, אז אתה מהר מאוד, נבין אם הבנת או לא הבנת. אם תלמיד מקבל משימה להסביר תלמיד אחר עם קרון, התלמידים האחרים יכולים, או אני יכול לשפוט, אם הוא הבין או לא הבין, אם הוא הבין לעומק, לא אם הוא זוכר. סליחה, לא שמעתי? דפנה, רק תגידי כמה עוד אפשר להיות פה. דקה, משפט סיכום. תראו, בסופו של דבר אני באמת באמת חושב, זה נכנס הרי גם לפני עשור במשרד החינוך, ההבנה הזאת שאם אני רוצה תלמיד פעיל ומעורב, אז אני ארוויח כמה דברים, אני ארוויח גם למידה זכירה יותר, ואני ארוויח גם תלמיד שיותר מעורב בתהליך, התהליך לא חיצוני לו. הרי כמו שדבורה לא חיצונית לפרח, אלא מתערבבת, היא תורוספת סוף ומייצרת דבש, ככה כשתלמיד יגיד מה דעתו, יסכים או לא יסכים, ימפה את הדברים, יגיד מה קורה בדברים וכולי וכולי, אלה הדברים שיהפכו את הלמידה ליותר טובה. תודה רבה רבה לכולכם על המשוב, אני מאחל לכם הצלחה גדולה ובריאות רבה ושמחה. תודה רבה. תודה רבה, תודה, היה מרתק. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה, אתה מוזמן להישאר איתנו. תודה רבה, אני כבר נכנסת. תודה. טוב, אז אנחנו בהפסקה, ואחר כך נכנסים בחזרה כל אחד למושב השני. אלא, הסדנה שאליה הוא נרשם. באיזו שעה? היה הפסקה. יש לנו עד המושב הבא, מתחיל ב-11:45. יופי, תודה, להתראות. דפנה, תשלחי אולי את הקישור. זה לכל אחד, זה אישי. נכון. למה שהוא נרשם. אז כל אחד שיחזור למייל שלו ויסתכל, זה לא המליאה. נכון, נכון, נכון. סליחה. תודה. ביי ביי. אז ביי.